לעבור שמאל אל 4. תאסוף! 5 ימין אל 2. בטוח מספיק. אתה בטוח? יש פה משהו עם הליינס. מוכנים? יאללה. זה הכי טוב שלכם. קודם כל תאפס, משהו תאפס, אוקיי? לך בהם ימין! ואז הלכת לפה וחזרת לפה. זה מלא זמן. נועה, ניצחנו! עזוב, זה פה. טוב. ממשיכים. 4, 3, 2, 0. אלה אם אני אומר לך אחרת, ממשיכים לנקד, לא עושים פארקינג. יפה, באת יפה, וואו. בסדר, עוד לא לא חושב. כן, הם נכנסו בנו. אתה צריך להוריד את זה, אבל בסוף. בהתחלה או בכלל, אני לא יודע. Your brain is getting לך לאחד ימין אל 4. אני אעשה פה. יאללה. יאללה.